שלום שלום, ברוכים השבים לתוכנית שתי גדות, תוכנית שבה אני, גונן בן יצחק, וחברתי אמיליה מרוסי מתווכחים על ענייני היום, והיום בהנהרה יש לנו הרבה עניינים. לא חשבנו אחרת, אז אנחנו כבר רוצים לדרך, כמובן שאתה רוצה לדבר על המחאה. אני? זה הטיפול השבועי שלך, אז אנחנו נדבר על המחאה. יאללה. לפרוק הפעם, יש יקר. רציתי פשוט לנסות להסביר, כי אני שומע כל הזמן דיבורים על עילת הסבירות, ומה, רק בגלל עילת הסבירות אתם יוצאים, ראיתי שהשרה, שרת ההסברה, גלית דיסטל אטבריאן, השתוממה, מה פתאום אנחנו על הסיפור הקטן הזה של עילת הסבירות יוצאים לרחוב ומשתקים פה את כל המדינה? אז אני חייב להגיד שהסיפור הוא לא רק סיפור עילת הסבירות. אתמול, יום שלישי, אנחנו מצלמים ביום רביעי, מחאה ויום שיבוש בכל הארץ, מאות אלפי אנשים שיצאו לרחובות, באמת בכל רחבי הארץ, הם לא יצאו רק בגלל עילת הסבירות, על אף שגם עילת הסבירות כשלעצמה היא מאוד מאוד משמעותית. אבל את יודעת, יש פה ממשלה שקבעה איזשהו יעד מסוים, שלנו ברור שהם יעשו הכל כדי להגיע ליעד הזה. ואנחנו מסתכלים על האנשים האלה, מסתכלים על נתניהו, שבאמת, אני, יודעת, לא כך נעים אולי להגיד את זה, האיש פשוט נוחל, האיש שלא עומד בהסכמים, שכל הזמן מרמה את כולם, הולך לאמריקאים, מדבר באנגלית דבר אחד, חוזר לישראל, אומר דבר שני. עכשיו, אני שואל את עצמי, למי אני צריך להאמין? לביבי שמדבר באנגלית, או לביבי שמדבר אלינו בעברית? ותראה איך הוא משתמש בשיחות בבית הנשיא. הרי אנחנו, לפחות אני וגם חברים שלי, שהיינו מאוד נגד השיחות בבית הנשיא. וידענו שמה שיקרה בשיחות בבית הנשיא, יתחילו לנרמל כל מיני נושאים. הרי שם מדובר באיזשהו מסע ומתן כללי, שבסוף ניסו ביחד להגיע להסכמות. לוקח נתניהו את חלק מההסכמות, אוקיי, שדובר בהן, כחלק מחבילה כוללת, שמנסים להגיע להסכמות, לוקח נושא מתוכו, נגיד, הנושא הזה של עילת הסבירות, שבה האופוזיציה ישבה שאמרה, טוב, אנחנו מוכנים אולי להגיע לאיזשהו שינוי בעילת הסבירות, תמורת זה שיפסיק זה וזה וזה, לוקח את הדבר הזה ואומר, אוקיי, הנה, הגענו לזה, אוקיי, על אף שלא הגענו לשום הסכמה בשיחות בית הנשיא, זו נקודת התחלה שלי, לזה הגענו, והוא עושה את זה, פעם אחרי פעם הוא עשה את זה בדיוק באותה שיטה כשדובר על נושא של עסקת טיעון בבית המשפט. באו ודיברו, אמרו אולי נוריד את השוחד ונשאיר הפרת אמונים וכולי, התפוצצו השיחות, מה הוא אמר? נושא השוחד ירד מהשולחן. כלומר, אצלו זה לא איזה משהו מקרי, זו שיטת עבודה של ללכת להטיש את המתנגדים לו ולהכניס כל מיני דברים שהוא רוצה בדלת האחורית. ופה לא מדובר במסע ומתן, מדובר בבן אדם שלא עומד בהתחייבויות שלו, שמכניס את הדברים בדלת האחורית. עכשיו, אנחנו לא יכולים להאמין לזה. אז אנחנו יוצאים לרחוב, מנסים לעצור את הדבר הזה. לי די ברור שנתניהו מנסה לפרוס פרוסות וכל פעם להעביר איזשהו משהו. הוא חשב שהנושא הזה של עילת הסבירות יהיה מספיק קטן כדי לא להוציא אנשים לרחוב. מה שקרה אתמול היה בעיניי דבר יוצא דופן, שכל כך הרבה אנשים יצאו והביאו את המחאה שלהם. ואני אשמח לשמוע גם מה את חושבת על זה. אני חושבת שזה גם יעזור. מה שאני שומעת בימין, זה ככל שהם רואים את עוצמת ההתנגדות, הם רואים על אחת כמה וכמה, אנחנו שלטון נבחר, אנחנו נממש את מה שאנחנו נבחרנו בשבילו, ואנחנו נעשה את זה עד הסוף, כי אם האנרכיה מהרחובות תכריע אותנו ותגיד לנו, אוקיי, אתם לא עושים, אז זה יקרה כל הזמן. כל קבוצת לחץ שתרצה לשנות פה משהו, תסתום את נתב"ג, תעצור אורכי תנועה המרכזיים, ואז תשיג את מה שהיא רוצה. זאת אומרת, השלטון אומר, קודם כל, בשביל לשמור על המבנה הדמוקרטי, אסור לנו להיכנע לזה, אסור לנו להיכנע לרחוב שמבעיר צמיגים ואומר לנו מה לעשות. אז את מבינה, נגיד, אתה חושב שבאמת אתה תוכל לשנות? אז את מבינה, למשל, למה הממשלה של ההתנתקות התעלמה מהמחאה של האנשים שהיו נגד ההתנתקות, והמשיכה, כי היא לא רצתה שאנשים שהביאו את המחאה שלהם ישנו. הסיפור הקטן השונה הוא ששרון נבחר על טיקט הפוך, כן? על שמירה על רצועת עזה, ועשה 180 מעלות אחורה אחרי שהוא נבחר. תראי, בואי נסכים לפחות בעניין הזה, שבמערכת הבחירות האחרונה, שאגב, אני הסתכלת עליה מרחוק מחול, כן, לא הייתי חלק ממנה, אבל במערכת הבחירות האחרונה, הנושא הזה של הפיכה שלטונית, הפיכה משטרית, עם שינוי טוטלי של מערכת המשפט, זה לא היה הפורטה של הבחירות האלה.
בסדר? גם אם מישהו חשב, גם מישהו רצה, גם מאיזשהו דיבור, זה לא שתנועת הליכוד באה ואמרה, אנחנו רצים, תצביעו לנו כי אנחנו הולכים לשנות את המבנה של הוועדה למינוי שופטים, אנחנו הולכים לקצץ טלפיים. לא, היעדר ייצוג לקבוצת השמרנים, כל הזמן מדובר על שיטת המשטר. שינוי שיטת המשטר. זה לא היה טיקט שהליכוד רץ עליו, ולהפך, אני אומר, במובן הזה, זה באמת מזכיר, משום שאם הליכוד היה בא ואומר את זה בתחילת הדרך, עוד לפני שהם נבחרו, א', אנחנו רואים היום סקרים, ושוב, אני תמיד נזהר, כי אני באמת לא יודע. לדעת, גם כשהייתי מעורב קצת בפוליטיקה, וכל היום דיברו על סקרים וזה, נשבח, לא ראיתי כלום. כל הסקרים, אלה עולים, אלה יורדים, לא ראיתי כלום. אבל אני אומר, נשים רגע את זה בצד, ואני אגיד, הסקרים שאנחנו רואים, בסך הכל, גם בתוך הליכוד, לא כולם מסכימים לזה. אנחנו יודעים, בהצבעות שהיו לוועדה למינוי שופטים, לא כולם הצביעו עם נתניהו בעניין הזה. כלומר, את מבינה שגם בפנים, ברגע שהגיעו להצבעות שהן הצבעות חשאיות, לא כולם תבחו בדבר הזה, אז אפילו בתוך הליכוד אין 100% הסכמה למה שקורה, ועובדה שהיו שם הצבעות נגד. אז אנחנו מבינים מזה שגם המפלגה הזו, שכי יכול... תרשה לי לנחש שכל מסע ומתן, לא משנה באיזה תנאי, היה נפסל על ידיכם. אתה לא רוצה מסע ומתן כי אתה לא חושב שיש בכלל אפשרות לפשרה. מבחינתך זה הכל או לא כלום, זה משחק סכום אפס. לא, לא. והרחובות הבוערים, הם מקדמים אותנו לעבר מקום של אנרכיה, של אנשים שיוצאים לרחובות כדי לשנות הכרעות של ממשלה נבחרת, בכל פעם זאת תהיה קבוצת לחץ אחרת. חרדים יעשו את זה, כי אתם הצלחתם, חס וחלילה, אם אתם תצליחו, זה יהיה פה תקדים מאוד מסוכן. קודם כל חרדים, אני רוצה להזכיר לך שחרדים בירושלים כבר שנים הורסים את התשתיות של הרכבת הקלה, כחלק מהמלחמה שלהם על הרכבת הקלה, שהשד יודע מה בדיוק הם רוצים. והרכבת הקלה ממשיכה. הניסיון שלהם לא משנה את המסלול של הרכבת. אף אחד לא משנה את המסלול הרכבת. אמרת מילה אנרכיסטים, מעניין מאוד שאף אחד, למשל, בימין, לא בא ואומר, אלה שהולכים ואורסים את התשתיות של הרכבת הקלה ושורפים טרקטורים וזה, הם אנרכיסטים. מי האנרכיסטים? תמיד מישהו מתנגד לך פוליטית. אבל בנושא, אם היא תצליח, תביא לאנרכיה שלטונית. אמילי, שנייה. מצב חמור. אני בעד מסע ומתן. אני בעד מסע ומתן. ואני אגיד לך יותר מזה, ואני חושב שגם אמרתי לך את זה. אני באמת מאמין שיש הרבה שינויים במערכת המשפט שלא צריך לעשות. חובה לעשות. ואני חושב שאפשר להגיע להרבה מאוד הסכמות בדבר הזה. כשבנימין נתניהו עומד בראש והוא מוביל את הדברים, הוא לא מעוניין, הוא מעוניין בדבר אחד ורואים את זה, הוא כמעט לא מנסה להסתיר את זה, הוא מנסה לנצל את המסע ומתן כדי להוביל אותנו למשהו שיהיה לו טוב בתיקים הפליליים, כל השאר לא מעניין אותו, וכל דבר בקונסטלציה הזו שיעזור לתיקים הפליליים, יהיה כך או אחרת, כן רפורמה, לא רפורמה, הוא ילך על זה אם זה עוזר לו לתיקים הפליליים. טוב, אנחנו לא נסכים אבל נמשיך. יאללה. יש עוד נושא שאנחנו מאוד אוהבים לדבר עליו. איש אחד שאנחנו מאוד אוהבים לדבר עליו, אבל אני אתחיל דווקא מאיש אחד ממדינה רחוקה. שמו סונימל, הוא מגיע מסרי לנקה, והוא מטפל באביו ובאמו של איתמר בן גביר, השר איתמר בן גביר, כשהוא היה עוד חבר כנסת, מטפל בהם עד ליומם האחרון. במהלך השיבה, איתמר בן גביר מחתים אותו על איזשהו מסמך שבו סונימל מוותר על זכויותיו הסוציאליות, כולל הפרשות לפנסיה. מה, הוא יודע את השפה, איתמר? אני לא יודעת בשפה היה המסמך, בית המשפט פוצל פעמיים את המסמך הזה, בתגובה איתמר בן גביר תובע את סונימל על כך שהוא הפקיר את אביו. וכל הסיפור הזה מתרחש במקביל לכך שאיש הציבור, חבר הכנסת דאז, היום שר, מגיש הצעת חוק, שבה הוא מבקש דרך החקיקה, דרך צנרת החקיקה הישראלית, שלא לחייב מעסיקים להפריש הפרשות לפנסיה לעובדים זרים. עכשיו תשמע, אני, האבן בוחן של תואר לב ויושר מידות, הוא קריטי בעיניי לנבחרי ציבור. נכון שאני רוצה אנשי ניהול טובים, נכון שאני רוצה אנשים שיודעים להנהיג, אבל לצד אלה, וגם אנשים עם השקפת עולם שדומה להשקפת עולם שלי, לצד אלה אני רוצה אנשים נקיי כפיים. אני יכולה להגיד שבשמאל יש אנשים נקיי כפיים, ויש אנשים שאינם נקיי כפיים. אפשר לציין את אילן גילון, זכרונו לברכה למשל, איילת נחמיאס ורבין, כן, כאנשים שבאמת פועלם נקי לחלוטין, ולעולם לא תמצא רבב על דש בגדם. ועל איתמר בן גביר, אני לא יכולה להגיד את זה. גם אם אני חושבת שאולי יש מקום לדון בשאלה האם מעסיקים צריכים להפריש הפרשות לפנסיה עבור עובדים זרים, ואולי עובדים זרים צריכים להיות במעמד כמו פרילנסרים, אני עובדת פה ואני לא מקבלת הפרשות לפנסיה מהמעסיק, אני מפרישה בעצמי כי אני במעמד עצמאי, וככה הרבה עיתונאים. בסדר, יכול להיות שיש מקום לדיון הזה. זה לא קשור לשאלה שאתה מתלבש על אדם אחד שלא יודע את השפה, שאין לו השכלה משפטית. איתמר בן גביר, נזכיר, הוא משפטן, הוא עורך דין.
ישראלי, מכיר את המערכות בישראל. אדם פיקח. ובנוסף, גם חבר כנסת שמעביר באותו הזמן הצעת חוק שנוגעת אליו אישית. זה שחיתות, זה היעדר ניקיון כפיים, וזה פשוט רשעות במובן הקטן. עומד מולך אדם שטיפל במסירות בהורים שלך, ואתה מנסה למנוע ממנו את הזכויות, מחתים אותו על איזה מסמך מתוך הנחה שהוא לא יבין ולא ידע, בית משפט מבטל את זה, אז אתה תובע אותו בחזרה. יש כאן משהו כוחני ואלים שאני פשוט מזדעזעת ממנו. אני אגיד לך, אפילו יותר מזה, אני מתביישת שאני ואיתמר בן גביר חולקים בערך את אותה השקפת עולם לגבי איפה עוברים גבולות של ארץ ישראל. כי כשלא עוברים לך גבולות נכונים, איך אתה מתנהג עם בני אדם, עם הכפופים אליך, עם אנשים שעובדים אצלך, איך אתה מתנהג בניקיון כפיים כחבר כנסת שיש לו הרבה כוח, אז גבולות ארץ ישראל הם קצת פחות חשובים. ואני חייב להגיד עוד דבר אחד. אני חושב שכשאני כאדם חילוני מסתכל על היהדות, אחד הדברים שמחזקים אותי וגורמים לי לאהוב את היהדות, זה העובדה שהיהדות העניקה לעולם דפוסים מוסריים במה שקשור למשל לעבדות בזמנו, לשחרור של העבד. כלומר, הרבה דברים שנוגעים ליחס שלך לאדם החלש, לאיש החלש שבא מטפל... אולי אחת המצוות שמופיעות הכי הרבה בתורה זה גר לא תונה. בדיוק. איסור הונאת הגר. האדם הזר שלא מכיר את השפה ואת התרבות, אליו אתה חייב להתנהג בנדיבות לב רחבה יותר. ובשבעה מחתים אותו על משהו, זה לא יהדות. זה לא היהדות שלנו. היהדות שלנו היא יהדות מוסרית, יהדות ש... טוב, אתה לא מקיים את כל ה-613 מצוות. לא משנה, אבל בעיניי... אני עשית מצוות הגז לאחרונה? כתבת ספר תורה? בסוף, לא, לא רק התיאור הזה של... זה בעיקר לא אנושי, ואני חושב שגם האנושיות פה היא... הלב מתכווץ, אתה יודע, גם בלי להביא ציטוטים מהתורה, הלב מתכווץ מול... לגמרי. מפעל כזה של אדם אחד שמנסה בנכלוליות לגזול מגר את מה שמגיע לו בממש בהונאה, ומשתמש אחר כך גם בתפקיד שלו ובכוח שלו כמחוקק, כדי לסלול לעצמו את הדרך להונאה הזאת, זה פשוט... ואת יודעת מה יפה? נורא. שיש שופטים בירושלים, ובסוף בית משפט העיף אותם מכל המדרגות, אותו ואת אחיו. טוב, עכשיו נעבור לנושאים אישיים. יאללה. אז בנושא האישי. קודם כל, בשורות טובות, הבן שלי שפה נמצא בתמונה חמוד, תוך כדי החלפת חבישה, אחת מיני רבות, בצבו משתפר מאוד, הוא מחלים בחסות הרפואה הישראלית הנפלאה, בבית החולים לילדים ספרה שבשיבה, ואני אסירת תודה על זה. וגם אסירת תודה על אינסוף פניות לעזרה שמגיעות אליי, ואני רוצה כאן לתת טיפים לעזרה, לאנשים במעגל הרחב שאתה רוצה להגיש להם עזרה, תעשה את זה נכון. פנים אליי אנשים מכל מיני מעגלים וכותבים לי את השאלה הבאה. שמענו על הבן שלך, במה אפשר לעזור? סימן שאלה. אין לי מושג. אין לי מושג מה לענות להם. לעומת זאת, פונה אל האישה ואומרת לי, אני מעוניינת לבשל לך ארוחה חמה, מזינה וטעימה כשאת לצד בנך בבית החולים. האם את צמחונית? זאת שאלה, אוקיי? אני רוצה להקפיץ אוכל לילדים שלך שנמצאים בבית, באיזה יום ובאיזה שעה הם בבית. שאלות כאלה, זאת אומרת, מישהו שמציע הצעה קונקרטית שאני אפילו לא יכולתי לחשוב עליה מרוב ה... אתה יודע, המוח הוא פירה במצב כזה, אנחנו כבר 20 יום בבית חולים, קרובים אמנם לשחרור, אבל לא מצליחים לחשוב באופן בהיר. כשמישהו מציע הצעה קונקרטית ואומר, זה מה שאני נותן, מתי אני יכול לתת לך את זה, זה הרבה הרבה יותר מועיל מאשר להשאיר משהו עם סימן שאלה. עוד משהו שעוזר, זה לא להציף בהודעות שהמיניה שלהם, בוא נגיד ככה, בצורה לא עדינה, היא סקרנות. אנשים שפונים אליי שואלים, היי, אנחנו עדיין מתפללים ודואגים, מה שלום סיני, ואני צריכה לכתוב להם ולהגיב להם. גוזלים לי זמן של טיפול שאני צריכה לילד הפצוע ולאחים שלו שנמצאים בירושלים. יותר עדיף זה לכתוב, אנחנו יודעים שאת לא יכולה להגיב, רק תדעי שאת במחשבתנו, עם נקודה בסוף ולא עם סימן שאלה בסוף. אל תשאירו לי פרויקט לענות לכם לשאלות. אל תשאירו לי למלא את הסקרנות שלכם. זה פשוט מעסיק אותי וזה קשה מאוד. והדבר הנוסף הוא עזרה לאורך זמן. ביום הראשון וביומיים הראשונים ובשלושיים הראשונים, הוצפתי בבית החולים במבקרים, באנשים שרצו לשאת איתי את הנטל. מה קורה אחרי שבוע? מה קורה אחרי שבועיים? מה קורה בשבוע השלישי, כמו שאנחנו נמצאים עכשיו בסוף השבוע השלישי? האם אנחנו, כאילו אנשים אומרים, טוב, יש כבר דברים חדשים לעזור, או היא כבר מסתדרת, היא כבר בשגרה? להפך, אני חושבת שמשפחה שנמצאת במצב חירום מתמשך, אקוטי מתמשך, לאורך זמן, זקוקה להגשת עזרה אחרי 20 יום יותר מאשר ביום השלישי. ולפעמים הצעת עזרה כמו להקפיץ, לבשל, לחבס, לעזור בכל מיני עניינים שקשורים גם לבית שנשאר מאחורה, בשלושה ילדים שנמצאים בבית, מועילים יותר ביום ה-20 מאשר ביום השלישי. אני זוכרת שכשפרצו לי לבית לפני כמה חודשים,
אני עוברת הרבה דברים בחיים, כן. חיים שלי מאוד דרמטיים. כן. אז, מקשרים לחול. גם אז הגיעו אנשים שאמרו, במה אפשר לעזור, ולא ידעתי, והייתה מישהי אחת שאמרה, אני מגיעה משש עד שמונה, תגידי לי מה לעשות. כן, ונתתי לה לסדר את כל הספרייה, ולהכניס מכונות כביסה. היה בזה משהו מאוד נכון, בלבוא ולהכריע בשבילי מה אני צריכה, נכון שזה נשמע פטרוני, אבל להגיד לי, את צריכה אוכל מזין, אני מקפיצה לך ארוחה, האם את צמחונית, הרבה הרבה יותר מועיל מאשר 2,000 הודעות של במה אני יכולה לעזור, מה אפשר לעשות, תתני לי משימה, תפעילי אותי, אני לא יודעת להפעיל. ברור. זה היה הטיפים שלי לעזרה, ושלא נצטרך, שניתן רק בשמחות. עכשיו הסיפור האישי שלך. כן, אז הסיפור האישי שלי... שלא קשור למחאה? שלא קשור למחאה, לא קשור למחאה. כן. את יודעת מה זה הלוגו הזה? התיכון, זה בשדה בוקר? נכון, ואגב, אני חושב שהלוגו הזה נבחר בשנים שאני למדתי בשדה בוקר. אני למדתי בתיכון החינוך סביבתי בשדה בוקר. למה? אבא שלך היה בחיל האוויר או משהו? זה הרבה ילדים של חיל האוויר שם... לא, אז זה קצת קשור, אגב, זה קצת קשור, משום שבזמנו, כשהגעתי, הייתי קרוב לחטא, אבא שלי היה מפקד בעליש, מפקד, מה שנקרא, הבסיס שם, ו... טיילנו, שבתות, כשהוא נשאר בבסיס, היינו מטיילים. הגענו לשדה בוקר, ראיתי את המקום, התלהבתי, זה גם תקופה שקוראים אליפים וזה, הכל כן. מאוד, מאוד העליב אותי, והחלטתי שאני לומד שם. התקבלתי, לא למדתי שם ת', משום שהיינו בארצות הברית, כן. או שהיא למד בארצות הברית. הגעתי שם ביוד, כן. הייתי שם יוד יוד א', יוד ב', עזבתי וסיימתי בגרות מקום אחר, והתנתקתי, התנתקתי לצבא, עם רוב האנשים לא הייתי בקשר, אחרי זה הייתי בשבק, ובוודאי לא הייתי בקשר עם אף אחד, ואחרי הרבה שנים, שפתאום יש וואטסאפ ופייסבוק וזה, אפשר להתחיל למצוא את האנשים, הזמינו אותי לפגישת מחזור, של מחזור העשור, מחזור יוד, האימה! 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 אמרתי, אין מצב, אין מצב שאני הולך, פגישת מחזור, כאילו זה לא בשבילי, כל אחד בא, הם מסתכלים, ההוא שמן, ההוא זה, ההוא מקריח. לא, אתה פשוט רואה את ההזדקנות שלך על פניהם של החזרים, אתה אומר, ככה אני נראה? אני עד ככה הזדקנתי? כן, אבל זה רק הזדקנו, זה כל אחד, אני בא עם ה... עם הטויוטה הקורולה 2006 שלי, שעדיין אני נוהג בה, וכל אחד בא, זה היה מי מצליח, מי לא הצליח. בקיצור, אמרתי, לא בשבילי. עכשיו ישבו לי על הראש, אמרו, תבוא. ועשינו סוף שבוע באיזשהו מעל כזה בדרום הארץ, והיה מדהים. וואו. כאילו היה מדהים. רגע, רק אתם, בלי הבנות זוג, בלי המשפחות? לבד, רק אנחנו. ופתאום, קודם כל... כמה שנים עברו, אפשר לשאול? כמה עשרות. אוקיי, עשרות שנים חלפו. וחזרתם להיות, תן לי לך שחזרתם להיות אותם בני 16. ברור. עם אותה בדיחות, כל אחד חזר לתפקיד שלו. זה ברור, אבל אני אגיד לך, כן, אבל לא זה העניין. תראה, אני הייתי שם שנתיים. יש אנשים שהוא ארבע, אני הייתי שנתיים. אף פעם לא הבנתי עד כמה המקום הזה היה עבורי משמעותי. השנתיים האלה היו שנתיים מאוד מאוד משמעותיות. גם אנשים שהיו, אני רוצה להזכיר שמות, כי חלקם אנשים מאוד מוכרים, שהיו איתי במחזור, אבל אנשים שלא עם כולם הייתה לי כימיה אז כנער, ופתאום אנשים שגיליתי אותם מחדש, ואני רואה אותם פתאום באור לגמרי אחר, אנשים מוכשרים, אבל הפגישה הייתה של אנשים בלי קטע תחרותי, כולם כאילו, היה משהו מדהים, באמת כן. מדהים, ומאז אנחנו ואיפה נכנס מהקשר. סיפורי הבעד נגד המחאה? לא דיברנו על זה בכלל. זה בצד? יש אחד מתוך הקבוצה שיום אחד עזב את קבוצת הוואטסאפ של המחזור, בגלל מריבות כאלה. אוי, בסדר. כן, די בסדר, ודווקא אני חייב להגיד, אני מאוד משתדל, למרות המעורבות של זה, של הקבוצה הזו, אני לא מכניס תכנים של מיכל, למרות שהיום כן אנשים מעלים שהם היו בהפגנה וזה, אני לא מעלה לשם את הדברים האלה. מכיוון שאני מכירה כמה דברים לגבי המשפחה שלך, אני יודעת שגם בתחומי המשפחה אתה לא מכניס את הפוליטיקה, אתה יודע גם לעשות את ההפרדה. כן, אבל שם עוד פחות, בקבוצה של שדה בוקר. אחרי כמה שנים גם הזמינו אותי להרצות בתיכון. כן. באתי להרצות על הנסיכה, ובאתי לשם, ופתאום זה ריגש אותי, עכשיו אני בן אדם שבדרך כלל, כאילו אני קצת, יודעת, קצת ציני וזה, ובאתי לשם, והיה לי פתאום איזו הצפה כזו. מי היה מאמין שהמוסד המושמץ, שהוא פגישות מחזור, שכולם מתאהבים את זה, ומרגישים לו בנוח ומקובצים מדמותם הנראית על פני חבריהם, יהולל כך על פתיחה. אבל לימים גיליתי עוד דבר אחד, שמישהו אחד שהיה חבר שלי שם, ואחרי זה היה איזה משהו, עד היום לא סולח לי. אז אני לא אגיד את השם שלו, אבל אם הוא רואה את התוכנית, וואו. אדם דבר איתי, כאילו אני... כאילו, די, עברו הרבה שנים, ואפשר... אפשר לדבר על זה, כן? זה בייס אותי לגמרי. זה סיפור קשה. ממש. עשרות שנים הוא סוחב משהו. זה יותר קשה מזה, אבל שוב, אני לא רוצה להגיד כזה... וואו, טוב, ספר לי אחר כך. אבל אני אספר אחרי זה. ואני רוצה להגיד עוד משהו, לפני שאנחנו מסיימים. כן.
אחרי שבירברתי על פגישות מחזור. תוכנית הזו קצת עצובה לי. למה? כי זו תוכנית אחרונה בעצם שאנחנו עושים עם גל האורך. אני לא יודעת את זה. גל, זה נכון? כן, סליחה שאני מעלה את זה ככה, רציתי לדבר איתך על זה לפני. ובגלל ש... כן, אנחנו לא הספקנו לדבר לפני התוכנית, והוא אמר לי את זה עכשיו באוזן. אז גל, אנחנו בתדהמה מזה, איש מוכשר, מקצועי ורגיש, ותענוג לעבוד איתך, ובאמת היה לנו לעונג. ואני רוצה להגיד, מה זה תודה? באמת, תודה על כל מה ש... גל קרפל. תודה, אורבים, תודה. זהו, אז אנחנו נפרדים ולא נפרדים, כי הוא לא נעלם, אבל כן. אנחנו נהיה שבוע הבא. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא באותה שעה ובאותו יום, ועם עורך אחד. ונדבר על המחאה. תודה רבה לך, גונן. תודה רבה, אמילי. ביי. שלום. ביי.